ירושלים, ערב טוב, קהל קדוש. עיר הקודש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם, ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. קודם כל, ראשית אני חייב לציין שנמצאים כאן אנשים שהם פעם ראשונה בשיעור שלי, ואנשים שאני מאוד אוהב, ומאוד יקרים ללבי, כמו אבירן, שהוא פעם ראשונה בשיעור שלי ואני מכיר אותו אישית ואוהב. נמצא פה בן אדם שמזמין השיעור עם הקהילה ביחד כאן, המתוקה, בשכונה החדשה בירושלים, תיבנה ירושלים, ובעזרת השם יבנה פה בית המקדש במהרה, אמן. נמצא פה בן אדם שאירח אותי לפני משהו כמו שנה וחצי, עד כדי כך שאשתו הצדיקה הציעה שנשען אצלהם ונוכל אצלהם, נדור ונהיה לנים שם ואוכלים שם, ואני באמת, אני אדם ביישן, אל תראו אותי ככה בשיעורים עם אחשימו, אני מאוד ביישן, התביישתי, אבל כמובן שלא התביישתי לבוא לשיעורי תורם. אז משפחת חוטר, ניר הצדיק, אשתו הצדיקה, בכל השיעורים שלי בניו יורק במשך השנים האחרונות, זכיתי לראות את זיו פניהם של הזוג המיוחד הזה. ניר זכיתי שיזמין אותי אישית לשיעורים בניו יורק, בברוקלין, קווינס ופילדלפיה, במקום שהוא היה גר, עד שברוך השם, ניר שלנו, לפני חודשים בודדים עשה עלייה לארץ, וברוך השם, השתבח שמו לעד, עלה לארץ הקודש, לארץ ישראל. אז זה המקום להגיד קודם כל, לא בפעם הראשונה, ואני תמיד אגיד את זה כל החיים, מדין הכרת הטוב והאנושיות שיש בנו, תודה על ההזמנה לחוץ לארץ, לשיעורים מדהימים, עם אחד האנשים הכי מדהימים שהיה בקהל שם. לשכוח אותו אני לא יכול. היה לי איתו פלפולים אדירים, איש מיוחד ומתוק. אבל לך ולכל הקהילה ולכל המשפחה אני רוצה להגיד תודה רבה. הן על ההזמנה בחוץ לארץ שהגענו, שדאגת שיהיה לנו מכל הטוב שבעולם. הן שיהיה לנו לטיסות, והן שיהיה לנו למאכלים, והן של הנסיעות, והן של הצילומים, ולכל מה שהבאנו איתנו, דאגת שלא יחסר לנו. אז מפה אני רוצה להגיד לך תודה רבה על אז ועל היום. שדאגת שיהיה פה שיעור בירושלים, במקום שאתה מתפלל, אוהב ודר בו. אז הלוואי שכל חייך תהיה ממזכי הרבים, מארגני שיעורי תורה, ככוכבי השמיים, עוד יזכר שמך בכל הארץ, וכולנו כאן נזכה להיות מכלל מזכי הרבים, אמן ואמן. קהל קדוש, ירושלים, נוח, איש צדיק, פסוק ראשון, בפרשת נוח מוזכר כמה צדיק וכמה קדוש וכמה תמים וכמה ירא שמיים ואוהב השם היה נוח, עד כדי כך שאומרת התורה נוח, נוח, ובסוף מסיימת שוב בפסוק אחד נוח, שלוש פעמים נוח. אומרת התורה, עד איפה הגיע נוח? עד שנוח אהב את השם יתברך ואהב את הבריות, ושהיה התנגשות בין השם לבריות, אז היה את הנוח השלישי שזה השם יתברך. זאת אומרת, הוא מצא חן נוח בעיני אלוקים ואדם. צריך להיות מוצא חן בעיני אלוקים ואדם. אני צריך להיות מוצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא במעשיי, וגם בעיני בני אדם במעשיי. יהיה אהוב למעלה ואהוב למטה, נחמד ואהוב. אבל ברגע שאני מתנגש לי הנוח הראשון והנוח השני, ברגע שיש התנגשות בין שתי הנוח, ואי אפשר להיות נוח לשתיהם, כמו שאומרת הגמרא, ככה מביא השולחן ערוך, וככה ידוע שמרן הבית יוסף מביא, שדיין אינו יכול להיות אהוב על שתי הצדדים. ככה אומרת הגמרא. אדם שכולם אוהבים אותו, ודאי שיש בו מום ופסול. אדם שחציו חציו, חציו אוהבים, חציו שונאים, ודאי שטוב הוא. ומי שכולם שונאים אותו, ודאי ששנוי הוא. למה אומרת הגמרא והשולחן ערוך? כי דיין שיושב מול שתי אנשים, זה בגלל שאחד טבע שם את השני. יש מחלוקת. ושאתה בא ליישב מחלוקת, זה שאתה מוציא אותו השם, הוא אף פעם לא יאהב אותך בזה שהוא מוציא אותך השם. אז אי אפשר שכולם יאהבו אותך, גם אל תעשה שכולם ישנאו אותך. אז יש רגעים בחיים שאדם חוזר בתשובה, והוא צועק אלוקים, והוא צועק תשובה, והוא צועק יראה, והוא צועק אבא, והוא צועק וצורח אבא שבשמיים, ותקשיבו, אפילו 120 שנה. והוא מנסה להיות נוח לבני אדם ונוח לקדוש ברוך הוא. זה היה נוח. אבל יש רגעים, אלדיני, שאי אפשר להיות נוח לשתיהם, אסי.
עם כל מה שאני אוהב אותך, ואני מטורף עליך ועל הלב שלך, ואני, אתה יודע כמה אהבה יש לי והערכה אליך, עם כל הכבוד אליך, אתה אוהב אותי ואני אותך, אם אתה תביא לי הזמנה לאירוע של הילד שלך, שהאירוע הזה יהיה לא לפי דת משה וישראל. זאת אומרת, בר מצווה לצורך העניין, הבר מצווה זה עלייה לתורה, הנחת תפילין. זה בר מצווה. הבן שלך נכנס להיות בן מצוות, הוא חייב במצוות, ומאותו רגע הוא ילד שהוא כבר חייב בכל התורה לקיימה, ללמוד אותה, לקיים אותה. ואתה בא אומר לי, הרב, אני אוהב אותך מאוד, החברים שנים, ואני יודע כמה אני אוהב אותך, ואני אעשה בשבילך הכל, אבל אתה לא צרב לבוא, נכון? ואני אומר לך, מה זה הבר מצווה? רק עלייה לתורה וסעודה, ואתה יודע, גברים רוקדים בצד, נשים בצד, אומר לך, אתה אומר לי, לא, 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 אתה אומר לי, לא, עם כל הכבוד, אני לא שם, אני עושה אירוע, ואתה יודע, שתייה חופשי, ויהיו מלאכיות מרחפות ככה מעל השולחנות, עם מוזגות וחוזרות ככה עם החוט, עם הזה, ויהיו שם גם, אתה יודע, זמרים שאתה יודע, אתה יודע, כל מיני כאלה שירים, אל תעזבי אותי, אם תעזבי אותי, אני אעזוב אותך, אני אעשה לך ילד ברחבה, חבל, יהיה לך פנדל, וכל מיני, אתה יודע, לא לרוח הדת היהודית. אנחנו שמתחתנים עושים חופה, עושים כדת משה וישראל. היום אנשים עושים חופה ואחרי שנייה גומרים את הדת שלנו. זה, לצערי זה כבר לא דת משה וישראל. זה דת מריה וישו. עם איך שמתנהגים זה יותר גרוע מברים דיסקוטקים ויותר גרוע ממה שעושים ומתנהגים חילונים. אני הייתי במקומות של חילונים. אני לא רוצה להגיד לכם באיזה... הייתי אמור להיות שם, ואני רוצה להגיד לכם שאפילו חילונים גמורים או גויים מתנהגים הרבה יותר מתורבת ממה שקורה באירועים שלנו כדת משה וישראל. אז עם כל הנוח שלי לאסי והנוח שלי להשם, נוח היה נוח פעמיים רצוף, כתוב נוח נוח. והפסוק מסתיים בשוב נוח. למה? שאם מתנגש לי הנוח בין אסי לבין השם, אני אתן לאסי נשיקה. אני אנשק אותו. אני אשלח לו מתנה יפה, אני אפילו ילווה, אני אעשה למען אסי הכל כי אני חייב לו ואני באמת אוהב אותו, ואני אשתדל לתת לו יותר מה שחבר הכי טוב ייתן לו, ואני אשאר נוח לו, אבל אני לא אהיה לו נוח להשם. זאת אומרת, אני לא אפגע בקדוש ברוך הוא, כי יש נוח לאסי, נוח לבורא עולם, ואם זה מתנגש, יש את הנוח השלישי, שזה נוח לקדוש ברוך הוא. ואנחנו יודעים כמה נוח היה נוח. ועם כל שהיה צדיק בדורותיו, איש תמים, את האלוקים התהלך ועבד ואהב נוח. אומרת הגמרא, אומרת התורה בפרשת נוח, שנוח נפל נפילה גדולה של החיים. בשביל להמחיש לכם מה זה נפילה של החיים, אני רוצה להביא מוסר שהביא גאון הגאונים, הקודש קודשים, מקומרנה. והוא אומר, קח את גדול הדור שבדור שלך. לצורך העניין, כל אחד ומי שגדול דור בעיניו. בדור שלנו, גדול דור היום, לציבור שלנו, אם אני לא טועה, אולי יש לא מעט, אבל זה הרב בן ציון מוצפי. זה מגדולי הדור שבזמננו, איש שמת, בנם של קדושים, אדם שרק לראות את מה שרבי אברהם יראה לי ספר שלו על ימי השובבים, זה אובי כזה שאתה פשוט מבין שאוי ואבוי לנו ולנפשנו. תחשוב שעכשיו הרב בן ציון מוצפי, חס ושלום, חס ושלום. הרי עכשיו אמרתי לארי לפני, זה כמו ילד שלי, אמרתי לו עכשיו, רגע לפני שבאנו לפה, אמרתי לו, ארי, דע לך שבתורה יש מקרים רעים וטובים. למה זה כתוב בתורה? כדי שמהטובים נלמד להיות כמוהם, ומהרעים נלמד להיות לא כמוהם. אז תחשבו שחס ושלום הרב בן ציון מוצפי נכנס עכשיו לאירוע, בקדושה או בתארה, הפרדה מלאה, ממש בן פורת יוסף. ואומרים לו, רבנו, מחיה? רבנו, 100 גרם? הוא כזה, למה לא? 100 גרם, ועוד 100 גרם, ועוד 100 גרם, כפול 4-5 פעמים 100 גרם, זה כבר 700 גרם, ואתה כבר מגיע לזה שהבקבוק נגמר אחרי 750, אם זה תוצרת חוץ לליטר, אבל אתה יודע, אתה מגיע לעוד 100 גרם, ופתאום אתה רואה את הרב, אומר להם, איזה פנן, השתבח שמועד. לוקח בקבוק, עולה לשולחן ומתחיל להתנדנד. זה הקודש קודשים, כותב ספרים, זה הקודש קודשים, אז זה נחשב קודש. ופתאום הוא על השולחן מתנדנד.
מה זה פדיחות? רד, רד, רבנו, תורידו אותו, לא נעים. והוא אומר להם, זוזו שתקו! טק, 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 ורוקד, ומה זה פדיחות? הפדיחות לא הסתיימו שם. לקח, אמר להם, עוד בקבוק! תקפיצו אותי וזה! ואחרי כמה שעות, מתעורר על חוף הים כבוד הרב, ורואה את מה שעשה לו בנו הקטן, חם. מתעורר, פותח עיניים, ורואה בכל העיר שלטים שהבן שלו תלה. אבא שלי, הרב הגאון, פלוני אלמוני, שיקור מסריח. בושה שיש בדור שלנו גדול כמו אבא. ומסכן, הרב הולך ברחוב ואומר, יאבא, ביי, אני 120 שנה נתתי לעם הזה. ועכשיו אם יראו אותי, יביישו אותי, יצחקו עליי, לגלגו לי. אומרת התורה, נוח בא הביתה, אשתו אמרה לו, אתה כבר לא יכול להסתובב במקום הזה. אנחנו חייבים לעוף מכאן. דע לך, פה אנשים לא יספרו אותך, אנשים רואים אותך בתור סטלן, מה זה סטלן, סטלן חרפה. רואים אותך בתור רקדן, אתה יודע איזה בושות עשית אתמול? אתה יודע איך ביישת את המשפחה? אתה יודע, הבן שלך עשה קרוזים בכל העיר, אבא לא קשור אליי יותר. אני חתכתי את אבא ממני, אני חתכתי לו, שלא יהיה המשך, הוא מבייש. אני סירסתי אותו, שלא יביא עוד ילדים חס ושלום. את שלושתנו בייש, אותי יותר, אבל אם יביא עוד חס ושלום. בכל העיר אני סירסתי את אבא. אל תדאגו, אבא זה הסוף של אבא. אומרת הגמרא, כך היה נוח בדורו. שהיה גדול העולם, צדיק בדורותיו, לא היה צדיק ממנו. תבין, בפרשה אומר הקדוש ברוך הוא, ארבע פסוקים לפני בבראשית, עוד אני הולך להשחית כל הארץ. תראו, פסוקים אחרונים בבראשית. הקדוש ברוך הוא אומר, אני הולך להשחית את כל הארץ. לא יישאר אף אחד. ונוח מצא חן בעיני אלוקים. אבל נוח מצא חן בעיניי, אותו אני אשאיר. תבין, זה בן אדם שנשאר, הוא אשתו ילדיו, והקדוש ברוך הוא, השאיר את החיות כדי שיהיה המשך, כתפורה לנו. והבן אדם הזה שבשבילו נשאר העולם, הבן אדם הזה היחיד שהקדוש ברוך הוא מצא חן בעיני השם, בייש את עצמו, את משפחתו ואת הקדוש ברוך הוא ואת שמו. אומרת הגמרא, למה? כי שחר היה בו. הוא לגע מן היין. אומרת התורה, מה שיכול אדם לעשות משחר, אינו מסוגל לעשות בזמן שפיותו. אדם שיקור יכול להגיע למצבים שמהמצב הזה הוא ייפול מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. מה שיכול לעשות הבקבוק לאדם, מה שיכול לגרום לבן אדם נפילה של החיים, זה חוסר שפיות. עד שאומר הזוהר הקדוש שאנשים שמשתמשים אין בסמים, אין בשחר, אלכוהול, ירוק, גרס, מה שלא תקראו לזה, כדי לאבד את השפיות ולשכוח מן המציאות, אומרת הגמרא, מוצא עצמו שאין מקולל ממנו, מקולל הוא כנוח. אתה יכול להגיע למצב שמרוב שאתה שותה, אתה תעשה דברים שרק שותה עושה אותם. והרי ידוע, אומרת הגמרא, יש מלא גמרות בתורה, ברכות, שבת, פסחים, מלא גמרות. מלא, אני יכול להביא לכם פה סדרה של גמרות. כמה השתייה זה דבר טוב? כמה השתייה זה דבר משמח? היו עושים נסחים בבית המקדש לקדוש ברוך הוא, מנסחים את היין. אומר הקדוש ברוך הוא, שאתה מחזיק כוס יין, אתה מחזיק את הדבר הכי קדוש בעולם. את הדבר הכי מתוק בעולם. היום, פעם שהיה בית מקדש, אז הדבר הכי גבוה היה לאכול בשר. היום שאין, הדבר הכי גדול זה לשתות יין. אין שמחה אלא בבשר ויין. ואם כבר יש שמחה גדולה לקדוש ברוך הוא, אתה לא מקדש על בשר, אתה מקדש על יין. יש אפילו חיוב, תראו רמב״ם. פעם אדם היה מוציא דם מהגוף, פעם בחודש זה היה לבריאות האדם.
הרמב״ם מביא שכוס של יין כל יום בריא לאדם. אבל ששותה במינון ויודע את נפשו. עכשיו מה, נוח לא ידע את החוקים, נוח לא ידע את הגמרות, נוח לא ידע את הזוהר, נוח לא ידע את התורה, נוח לא ידע מותר ואסור, בטח שהוא ידע. הרי הזוהר מביא, שאמר רב יהודה, אומר הזוהר שם הקדוש אומר, שמי שמוזג לעצמו כוס של יין ושותה בלגימה אחת, הוא נחשב גרגרן. ששותה בשתי לגימות, מה הוא נחשב? מה נחשב בשתי לגימות? דרך ארץ. בשלוש לגימות מה נחשב? מה נחשב? אדם ששותה בשלושה לגימות, מה הוא נחשב בתורה? לגמן. לגמן, כפר עליך, בתורה לא גם אתה. כפר עליך, רואים אותך מבסוט. אתה אחרי שור איזה מרביץ נראה לי בקבוק לבד, כפר. יפה, יפה. אז אומרת הגמרא, מה, נוח לא ידע שיעור כמה מותר לשתות? מה, נוח לא ידע שרביעית זה 86 גרם? שזה החיוב, או זה המצווה, או זה בעצם העצה לשתות אפילו פעם ביום. נוח לא ידע שהיה את בעל התורים, רבי דוד, הוא לא ידע הכל. ואיך נוח הגיע למצב שהוא שותה מן השחר והוא השתבש דעתו? יש פה סוד גדול. אני יש לי פה 9 דפים נטו, רק על כמה טוב לשתות. ויש לי פה עוד כמה דפים, כמה רע לשתות. הכנתי לכם פה כמה 6-7 שעות שיהיו רק על שתייה. אבל בשעה שיש לי איתכם ביחד, אני רוצה רגע אחד לעצור. אני יודע שהבנתם עכשיו כולכם ביחד כמה השתייה יכולה להרוס את הבן אדם. ואנחנו גם רואים את זה היום, אוויר הנעוף שלי גם רואים את זה היום בחוץ. אתה רואה אדם שיקור? אומרת הגמרא הקדושה, אם ראית שיקור, ככה אומר רבי, אומר הזוהר הקדוש, אם אני לא טועה פרשת ויקרא, אם אני לא טועה, לעניות דעתי, אם ראית אדם שיקור, אל תריב איתו, הוא ייפול לבד. אם ראית אדם שיקור, לא יהיה מוערך בעיניך, נפל בעיניך בערך שלו. אומרת הגמרא, אם ראית אישה שיקורה, חס ושלום, כבר אין לך ערך כלפיה. ככה כותבת הגמרא במסכת כתובות סמכי. אומרת הגמרא, כוס אחת יפה לה. אישה ששותה כוס אחת, דרך אגב, אפילו אישה יכולה לשתות כוס ביום, בתנאי ששותה עם בעלה. כוס אחת יפה לה, כוס שני, ניבולה. כוס שלישית, טובעת בפה. כוס רביעית, אפילו חמור בשוק טובעת ואינה מקפדת. אומרת הגמרא, תראה מה זה השחר. אם את יושבת עם בעלך ואתם לבד, בבית שלכם ואין אף אחד, ואת שותה איתו כוס וטוב לך, כוס שנייה וטוב לך, אין בעיה, גם 4. ההלכה מתירה. תראו, אין יעקב מביא במקום שם בכתובות סמכי. ההלכה מתירה באיזה תנאי? שאת מודעת לזה שמהשחר לא תבזי את עצמך. לא תתחילי לחשוב שטויות, לרצות שטויות, לדבר שטויות, ולא תבזי את עצמך בפני בעלך. שמא חס ושלום תהיי בגנאי מולו. או שמא חס ושלום מרוב שחר, תגידי דברים שאסור לך להגיד, או היה טעון בך בפנים, הרי יין אותיות 70. 70 בגימטריה זה יין, שותה יין, יוצא סוד. מצד שני, אומרת הגמרא הקדושה, מביא הזוהר, שמי ששותה יין בכל יום, זה יכול להיות לו להתפקחות עד כדי כך שמרוב ששותה יין, יש גם סוגי יין, יין מיושן, יין טרי, יין שעומד הרבה זמן, כמובן שכמה שעומד יותר, יש לי מלא חומר על זה, רק אני רוצה בתמצות שלנו בשיעור להעביר נקודה אחת חשובה. כמה בושות עושים אנשים משחר? כמה אנשים נופלים מהשתייה? כמה אנשים מתבזים מהסמים? כמה אנשים מתבזים מחוסר שפיות? כמה אנשים נופלים, מאבדים את עצמם, מתאבדים, מתביישים, מבוישים? הגמרא שאומרת אסור, היא יודעת מה היא כותבת. לכן הגמרא אומרת, אם את נמצאת עם בעלך ואת יודעת שאת קדושה, תשתי. אם את נשארת בקודש שלך, תשתי. אבל אם שמא חס ושלום תתבזי בפני בעלך או בפני אחרים, אוי לך אם תשתי. כי כוס אחת יפה לה. כוס שני ניבולה, אומרת הגמרא, מה זה ניבולה? שמתחילה לנבל את הפה שלה, כפר הבא, כפר הבא, זה זאת לה, אני איזה ראש נפשתי. אתה לא מבין, אבירן, אני בעי, אני בעי, אני לא פה, אני לא פה. אתה רק רואה אותי פה, אני גוף, אני שמשתי לא פה.
כאילו, והיא מבסוטית על עצמה. והיא יושבת לך על הפס שם, עם העמוד שם, תופסת את העמוד, אומרת לך, שמע, אני רואה אותך פעמיים, כאילו, אני ושתיכם פה, איזה... ניבולה, מתחילה לדבר שטויות! מה שומע, אני חייב לצפר לך משהו בינינו, ו... לא פה! אומרת הגמרא, כוס שלישי, טובעת בפה! אומר הבן איש חי, הבן יהוידע, מביא הבן איש חי, מה זה טובעת בפה? הרי מדרך צניעותה של אישה, זה לא להגיד לך, בוא. אם אישה, יש לה רצון עם בעלה, צריכה לרמוז לו בדרך צניעות של בת ישראל קודש. אומרת הגמרא, כוס שלישית, אישה יכולה להגיד לבן אדם אפילו שהיא לא מכירה. בוא, בוא, בוא. ולעשות מעשים כמו של גבר. כמו שגבר רוצה אישה, היא יכולה לרצות בזמן הכוס השלישית, לעשות ולרצות מעשים שגבר רוצה בתור לעשות עם אישה. אישה רוצה עם גבר. וכל מי שקצת טייל בחיים האלה, אסי, ארי כפר עליך, אתה אצלנו שמור כפר, מלדיני, כל מי שקצת טייל בחיים וראה מקומות, יודע שאישה שותה, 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 היא כבר לא אישה, יש לה התנהגות גרועה משל גבר. אתם יודעים כמה נשים אני ישבתי? כמה נשים במשרד בחרו לי? כמה האוזניים האלה שמעו במשרד אצלי? אמרו לי הרב, אני נשבעת, אני לא זוכרת איך התעוררתי במיטה שלו. אני אישה נשואה. התעוררתי במיטה של אחר, הוא נתן לי כסף למונית, שלח אותי הביתה. לא זוכרת איך התעוררתי, אני יודע איך באתי, אני לא יודע איך התעוררתי שם. וכמה גברים אמרו לי שבזמן שהאישה שתתה, היא סיפרה לו דברים שהוא לא חלם ולא דמיין מהעבר שלה, מההווה, מהמחשבות, רוצה לשתף אותך, להיות כנה איתך. תגידי, מה, טמבלית? לא, אני רוצה להיות כנה, אני חייבת לפתוח את הלב שלי. את יש לך לב? את יש לך דם של יין! לא, לא בכדי אומרת הגמרא שהיין בצבע של דם, שמרוב ששופך דם לבטנו, שופך דמים הוא. אדם מרוב ששופך דם למטה, מגיע לו אחר כך הדם למעלה. והוא יכול לשפוך דמים בפה שלו, בעיניים שלו, ברצונות שלו, במחשבות שלו, במעשים שלו. מה גורם לו לזה? השחר. אומרת הגמרא, עד איפה שתייה של נשים חמורה לנשים? כוס רביעית, אפילו חמור בשוק טובעת, ואינה מקפדת. וואי. זה קורה, תזמינו לי אמבולנס. אתה נראה לי בקיא בענייננו הקירל כפרה עליך. הדור הזה כולו צריך אמבולנס. אבל מה זה כוס רביעית, אורי כפרה, מה זה כוס רביעית? כוס רביעית, אני, יש פה נשים ואני קצת ככה, באמת כמות של נשים, אני, אמנם היום אמרה לי פעם מישהי זה בסדר, עליה בת 12 זה כמו זקנה בת 80, יודעת הכל. אבל מה זה כוס רביעית, אפילו חמור בשוק טובעת ואינה מקפדת? אומרת הגמרא, תראו שם בפירושים של עין יעקב, אומרת הגמרא, היא יכולה לטבוע מאדם ומבהמה לעשות מעשה בהמה, אפילו עם בהמה. מרוב השתייה והשחר שלה נהיים לה רצונות כמו של בהמות לעשות מעשים אפילו עם בהמות. ואינה מקפדת, היא בטוחה שזה הכי כיף והכי טוב בעולם, היא חייבת לנסות. אינה מקפדת, לא מעניין אותה. עד כדי כך שאומר הבן איש חי, היא יכולה לעשות מעשים שרק הגויים יכולים לעשות. מה גרם לה לזה? שחר. הגמרא המשיכה שם על חומה, שבאה לבית הדין, ודרשה שם יין. לא נגיע לזה, זה לא השיעור שלנו. רק תבינו כמה חומרה יש בשתיית שחר. ולצערי, אוויר הנעוף שלי, הדור הזה מכור לשחר. הדור הזה, במיוחד בסגר של הקורונה, יש לי כמה חברים בחדרה, מאות חברים של ילדות, אני ברוך השם, מדי דברתי עם אריה, שברוך השם זכיתי שכל חברי הילדות שלי עד היום חברים שלי, וכל מי שאי פעם הכרתי עד היום חבר שלי, כי בחיים לא עשינו רע אחד לשני. אצלי יש מוטו בחיים, זה קודם כל תהיה בן אדם, תהיה ישר, תהיה הגון, תהיה נקי ותהיה טהור בתור בן אדם, בלי קשר לדת, גזע, כיפה וצבע. תהיה בן אדם. אם אתה לא בן אדם ואתה עם כיפה, חבל שיש לך בכלל, חבל שאתה קיים. למה? כי להיות לא בן אדם עם כיפה זה לחלל שם שמיים. ועל חילול השם ספק אם יש תשובה. צריך להיות קודם כל בן אדם. ואני מדבר עם כל חבריי שמתעסקים, מוכרים אלכוהול, קיוסקים, יש לי בחור מתוק מדבש ברחובות, יש לו חנות אלכוהול מול תחנת המשטרה. יש לי בחורים בחדרה, חן, שמעון, הבן של סעד, חברים של שנים. שנים.
אומרים לי, כמות האלכוהול שאני מוכר מאז הקורונה, היא פי 8 מהכמויות שמכרתי כל החיים שלי. ודווקא בתקופה הזאת ש... אתה מסכים כפרה עליך? אתה... נראה לי יש לך בילוגה בבגש, אתה כפרה עליך. אבל אתה אומר, זה נכון. במקום שאנשים בתקופה הזאת יחזיקו ספר, יפתחו ספר, ילמדו, יתחזקו, יתקדשו, הסתגרו ולקחו איתם בקבוק. נכון, הגמרא אומרת, בית שאין בו שחר, אין בו ברכה. בית שלא מצוי בו יין, לא תמצא בו ברכה. למה? היין יש בו ברכה. אנחנו עושים עליו קידוש, מקדשים עליו ביום טוב, בחגים, בשבתות. אי אפשר בלי יין. אי אפשר בלי היין. אבל למי היין? היין למי שיודע לשתות במידה מסוימת. היין למי שיודע שהיין זה לבריאות, והיין זה לשמחה, והיין זה לקדושה, והיין זה לקידוש, והיין זה לקדש. אם אתה שותה יין ואתה נטמע, לא לכך נוצר היין. היין נקרא קידוש שמה יקדש אותך בשחר. זאת אומרת שעכשיו תשתה, איך אומרת המשנה, אדם נמדד בשלושה דברים. בכוסו כיסו וכעסו. מה זה בכוסו? אומרת הגמרא, שים לו שחר ותבדוק מי הוא. שבזמן שהוא משתכר תגלה את מה שיש בתוך קנקנו. אדם שהוא שותה, תראה מה הוא מדבר. בבא סאלי, עליו השלום, היה אוהב לשתות מחיה. היה אוהב לשתות ערק. עד כדי כך שהיה מעיד שאני בשתייה שלי מתקן דברים בעולמות גבוהים, ולעולם לא התבזה בשחר. היה שותה עוד גרם ועוד 100 גרם ועוד כוסית ועוד כוסית, ורק היה מתקדש. והיה מוציא סודות שרק בשחר היה מוציא אותה מרוב הענווה שלו. בעל הטורים, רבי דוד, יום אחד גילו שהוא היה שותה כוס של יין תמיד, היה מקפיד לשתות כל יום כוס. אמרו, מה זה כמו זה? זה נוח, זה עוד יבייש אותנו, זרקו אותו מהעיירה. עבר לעיירה אחרת, ואז הגיעה מגפה כמו קורונה שמתו הרבה אנשים, וכל יצא מן השמיים ואמר את הפסוק שאמרו על דוד. והכוונה הייתה שאיפה שנמצא דוד, שם לא תהיה מגפה. כל העיירות מסביב, כולם מתו, רק העיירה שהיה רבי דוד. בעל הטורים נשארו חיים. למה? שהיה שותה מן השחר, היה מקדש את השחר. היה יוצא לו סודות, שותה יין, יין 70, יוצא סוד זה 70. כמה סגולות יש ביין? כמה סגולות יש בשתיית יין? כמה זה בריא ככה לאדם? אפילו לא, רוב החכמנו בצערי היום לא היו שותים. אבל לפי הרמב״ם היו לוגמים לפני השינה, כוס של יין. ראש טוב, נפתח להם הלב, יותר אוהבים. דע לך, אדם טוב ששותה יין, אתה מגלה שעם היין הוא פתאום פותח את ליבו ואוהב אותך יותר, ומנשק אותך יותר, ואומר לך במה אני יכול לעזור לך יותר. וליבו נפתח יותר, במה? מן היין. ואדם רע במה מתגלה? ביין, בשחר. אתה רואה אותו יושב איתך בשולחן, שותה, שותה. אני, אמנם זה מצולם, ואני... יש לי חבר'ה במוסקווה, שאני 7 שנים שם איתם, שלפני 2.5 עברתי שם טרגדיה מאוד גדולה עם זוג חברים שהיו אחים 42 שנה. ואחד מהם היה ידוע שהוא קצת היה אכזרי. השני היה לבבי. אבל גם בו הייתה איזה מידת אכזריות, הם היו מתעסקים בדברים שקשורים לאימורים, וכל מיני דברים ש... אלפי פעמים התחננתי אליהם לצאת מהדברים האלה, כי אין בזה ברכה. ויום אחד אני נקרא למוסקווה, למלון שנקרא ניקולסקיה דום דווינצית. זה מלון שהיה ניקולסקיה, היום זה סט רג'יס. זה נמצא בכיכר האדומה, זה מלון של לילה, כמה אלפי דולרים. אני מגיע לאותו מלון, יושב עם המשפחות שלהם שם, ומאוד אוהבים אותי. יש לי בן דוד של אבא שלי, אריאן, שגר שם, שהוא איש מאוד מוכר, בכיר ומכובד, ואני שם הרבה שנים דרשתי, חיזקנו והתחזקנו עם הקהילה שם. הגעתי לשם מהכבוד אליהם, והגעתי כדי פשוט לשכנע את המשפחה השנייה שלא יעשו את המעשה בחזרה ולא יתנקמו, כי מה שקרה לא היה קורה בלי עין. אני מספר לכם את זה, וליבי ליבי כואב שהאימא ישבה ובכתה ואמרה, אני רוצה נקמה. על מה? הייתה חתונה במסעדת נפוליון, או איזה מסעדה שהיא לא קשרה במוסקווה, מסעדה יוקרתית, זה מנה 500-600 דולר.
וישבו שם שתי חברים, שלומי. שתי חברים אחים 42 שנה. שתו, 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 שתו ושתו בלו לבל בלי הפסקה. ערבבו, והכי גרוע, אומרת, הגמרא כותבת, הכי גרוע בשחר לערבב בין שתי סוגים, זה אסור. אומרת הגמרא, זה אסור לערבב. ערבבו את זה, ערבבו, ערבבו, שתו, השתקרו. עברה אחותו של אחד מהם, והחבר של האח שלה אמר לה, סיסטרו חפסון הרמלנה, אמר לה, אחותי, הכל בסדר. עכשיו הוא בן בית אצלהם. הוא נשוי, זאת נשואה. זה מהשחר שמע מילה אחרת. לא סיסטרוחה ולא פסיון נרמלנה. לא אחותי, הכל נורמלי. שמע משהו אחר. לקח סכין של אוכל ולקח ונעץ לו בלב 7 פעמים. מי שקצת מכיר את הסיפור ויודע, אתם יכולים לבדוק. למי שיש מכרים במוסקבה ברוסיה יכול לבדוק. זה שתי חברים כמו אחים. ההוא מסכן שעשה את המעשה, היה לא ב... הבריחו אותו, לקחו אותו, הגלו אותו משם. והם לא ידעו מה לעשות. להלשין, לא להלשין עליו. זה כמו הבן שלנו, הילד הזה. והוא רצח את הבן שלי. מה עושים? ואני הייתי שם ושאלו אותי, אמרתי, אני לא רוצה להיכנס לדברים, רק אני אומר, בוא נלמד מזה, מה שתחליטו, תחליטו, יש פה מי שיפסוק לכם. תעשו מה שאתם רוצים. דבר אחד אני רוצה שתחליטו מהיום. תפסיקו לשתות שחר. כי אפילו שתי חברים כמו אחים מהשחר לא שומעים מה ששומעים, לא מבינים מה שמבינים, ועושים מה שלעולם לא היו עושים. אתה רוצה לשתות אלכוהול? אל תהיה נוח. נוח היה כל כך נוח שנפל בכל, והפך להיות לא נוח לעצמו ולא נוח לאף אחד. עד שהתבייש לצאת ברחוב. אתה רוצה להגיע לרמה שלא תתבייש? אתה רוצה כן לשתות? תשתה עם עצמך, לא שאתה מדוכא. אחד המכות הגדולות, ככה אומרת הגמרא, ששותה מן השחר מתוך עייפות הנפש. אדם במצב דיכאון לוקח אלכוהול, זה טעות, ואת הטעות הזאת עשה נוח. נוח איפה היה לפני השחר? באיזה מקום הוא היה? בטבע. כמה זמן? אורי 12 חודש. עם מי הוא היה? עם אשתו, ילדיו וחיות. אומרת הגמרא, נוח כבר איבד את דעתו בטבע. היום אנשים סגורים בבית עם האישה שלהם שבוע, רוצה גט. זה היה 12 חודש. אומרת הגמרא, הייתה שם ציפור אחת שלא הפריע לו. ובגלל שלא הפריע לו ולא הטריחה אותו, היום היא נקראת עוף החול. והיא חיה 1,000 שנים כי לא הטריחה את נוח. אבל היה שם את האריה. שהאריה היה מטריח את נוח, ונוח התנהג איתו בצורה מסוימת, עד שהאריה נשך את רגלו של נוח, ונוח היה צולע ופצוע בטבע. אז הוא צולע ופצוע, הוא כבר עם האישה ועם הילדים באותה טבע, 12 חודש משתגע, כי תחשוב שאתה צריך שבוע להאכיל אנשים בגן חיות. אתה קופץ לתוך, אתה מה אתה, תמות אותה, התגדל והתקדש, שמר הבא. תחשב 12 חודש אתה מאכיל את כל הבהמות והחיות ועופות השדה. ונוח שיצא משם רצה להשתחרר. כך אומר הזוהר, מה עשה שרצה להשתחרר? לגם מן השחר. הוא ידע את הכמויות שמותר, הוא ידע את המינון, הוא היה קדוש. רק הטעות שלו שהוא שתה מן השחר בזמן שנפשו ודעתו לא היו בו. שזו הטעות הכי גדולה. אדם עצוב אף פעם אל תציע לו בוא נצא לאיזה בר נשתה כוסית. אם אתה מציע לו כוסית, אם אתה משקיע אותו בזמן עייפות הנפש, אם אתה משקיע אותו בזמן שהוא לא בדעתו, הרסת אותו, את חייו, את ילדיו, ואת כל ההמשכיות שלו. אדם, בלי מצב רוח, יין זה לא הפתרון, אומרת הגמרא. אומרת הגמרא, שתי סוגי שחר וגן עדן יש. גן עדן של שחר מדומה, וגן עדן של תורה שאינה מדומה. אדם שעצוב, קח אותו לבית כנסת. אדם שאין לו שמחה, אוויר הנעוף שלי, אחי היקר, קח אותו לבית המדרש. אריה, אתה רואה בן אדם שעובר צרות? איך אומרת הגמרא? אמר רבי יוחנן, קברתי 10 בנים. קברתי 10 ילדים. ולעולם לא הבנתי איך איוב החזיק מעמד. איך איוב, הרי איך, היסורים הכי קשים בעולם, איך נקראים? שאתה אומר בחוץ, אפילו חילונים, מה אומרים?
וואו, אז עובר יסורי? איוב. אומר רבי יוחנן, לא הבנתי לעולם איך זה לא התאבד. זה קבר לא רק ילדים. זה קבר בנים, בנות, כספים, ממון, בתים, ארמונות. לקחו לו את הגוף, את הנפש, את הבריאות. הבן אדם היה מצורע, אשתו אומרת לו, מה אתה, איך? תראה מה עשה לך אלוקים. כי אחת הנבלות תדבר, עד ככה את נבלה מדברת? עד אלוהים, תיזהרי. אני עובר יסורי איוב, את צודקת. אבל אני איוב, אני אעבור אותם. אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, איך לא התאבד? הוא היה גר בטבריה, והוא היה, הוא היה שם בטבריה, ואיך הוא לא התאבד? איך הוא לא זרק את עצמו? אומר רבי יוחנן, אם הוא לא התאבד אחרי כל היסורים והיה גר בטבריה, סימן שצמוד לבית שלו היה בית מדרש וכולל שהיה לומד בו. אם הוא לא פגע בעצמו, בנפשו, שם יד בנפשו, סימן שצמוד לבית היה לו מקום ללכת לשבת ללמוד תורה, זה מה שהרגיע אותו. שזה הגן עדן האמיתי. תלמוד תורה כנגד כולם. הטעות של נוח הייתה שאני יוצא מן התיבה, לא מיושב בדעתי, ניר העוף שלי, הטעות שלו הייתה שמתוך הצער והדיכאון והעצבות שנכנסה בו מ-12 חודשים על המים, שים בן אדם היום, אני רונן, שים אותי היום באונייה, שים אותי באיזה סירה שתי דקות, אני מקיא את הנשמה. 12 חודש, תחת המבול, עם כל החיות, ואני שומע רק צפצוף, צפצוף של איזה קופיקו אני משתגע. אתה יודע מה זה צפצופים של כל החיות? זה לאבד את הדעת, אבירן, זה בא לך לקפוץ לתוך המים. אתה יוצא מן התיבה, אומרת הגמרא, היה צריך לצאת וליישב את דעתו. ידע את השיעור, ידע את הכמויות, ידע ששותה כוס אחת, מה נקרא? ידע ששותה... דו לכם, אדם מחזיק כוס, ככה פעם זיהו, אבל היום זה כבר לא כל כך, זה לא נפסק, יש על זה שתי מקומות בשולחן ערוך, אבל דו לכם שהיום זה לא כל כך נפסק, כי היין של היום לא כמו פעם, וגם יש אנשים שיודעים את ה... רק שתדעו לכם, שאתם רואים אדם שותה בלגימה אחת את הכוס, תדעו לכם שזה גמור. גמור. לוקח את הכוס, ועוד... סברי מרנן, לחי. דרך אגב, ספר אם אני לא טועה, ספר כל יעקב מביא, שכל מי שמחזיק בכוס של יין, ולפני שמברך בורא פרי הגפן, אומר סברי מרנן, לחיים. ואומר כוס, ישועות, עשה, ובשם השם, אומר את שם השם, שם אדוני יקרא, ברוך אתה השם, בורא פרי הגפן, אומר, באותו הרגע שמחזיק את הכוס ומסיע אותה למעלה, ואומר, כוס ישועות עשה, ובשם אדוני יקרא ברוך אתה. אומר, כאילו עלה 1,000 פעם עליית שישי בשבת. תראה כמה גדול זה הכוס של יין. שלא נדבר על רבי זכאי שם. רבי זכאי עם ה... שאימא שלו הלכה מכרה את הכיסוי ראש שלה בשביל שיהיה יין לקידוש, השאירה לו שלושה חביות גדולות של יין, 300 חביות של יין. אומרת הגמרא, שאלו אותו, איך התעשרת? אמר להם, סיפור אמא שלי. ושנפטר, השאיר לבניו 3,000 חביות של יין. היו מוכנים למכור את ה... אומרת הגמרא, היה אדם אחד קדוש בתורה, היה... אומרת הגמרא, היה שמו בישראל רב עונה. רב עונה הגיע יום אחד לישיבה עם חגורה של גומי. חגורה פשוטה, לקשור את המכנס שלא ייפול. אמר לו רבו, מה זה חגורה? מה זה? מאיפה הגומי הזה? לקחת את זה מקרביץ? מאיפה הגומי? כפרה, מה זה? איפה לקחת את זה? מאיפה הבאת הגומי? אמר לו, אני לא היה לי יין לשבת רבנו, אז אני לקחתי את החגורה שלי מאור, משכנתי אותה בשביל היין בשבת. אמר לו, מי ייתן, ואתה תהיה סתום ומכוסה בבגדי עשירים. זה מה שאתה מאחל לי? כן, היה אני, רב עונה. עם השנים התעשר רב עונה, התעשר, ועם העושר שהתעשר, יום אחד חיתן את הילדים ועוד ילדים, והתעשר. ושאדם עשיר, איך הוא הולך? עם קרועים או שהולך עם, מלדיני, איך הולך עשיר? פול שרק. לקוס זה היום כלום, זה חרטה, זה למתחילים. איך זה נקרא מה שאמרת לטבול בראשון? איך? מרצרייז. מרצרייז, סבבה, לא יודע את השם. איך הולך השיר?
ורסאצ'ה, אח של ודולצ'ה, גוואנה, כך ארתה. אומרת הגמרא, העשירים מתלבשים בבגדי מלכות, נירוש. והוא, רב רונה, היה קטן. קטן, קטן, שיק חמוד. והוא התעייף מכל החתונה של החופה, נכנס לנוח בחדר של החתן קלה שם. והבן שלו נכנס לחדר, ברוב שהיה קטן, עם הסמיכה לא ראה אותו, זרק עליו את הבגדים. ונכנסו כולם, זרקו את הבגדים, עד שהתחסה כולו בבגדי השירים. ואמר לו רבו, תראה מה זה. אני בירכתי אותך שבשביל היין, עם החגורה, מה שעשית, בירכתי אותך שתהיה סתום ומכוסה בבגדי השירים. וברכתי התקבלה, ואני מקפיד עליך. אמר לו, למה? אמר לו, שבירכתי אותך, למה לא אמרת לי כן לאמור? שאני בירכתי אותך, הברכה, לא ידעתי שהיא תתקבל. אבל תראה, היא התקבלה, ואתה התעשרת, ומה איתי? לא יכולת להגיד לי גם לך? וכן לאמר, לא יכולת להחזיר לי, הקמצן? אנשים היו מוכנים למכור את הכל בשביל כוס של יין, אבל שתקדש ותהיה קדוש. והיום אתה רואה בן אדם מוכן למכור את אמא שלו בשביל ללגום יין. ולא בשביל הקדושה, בשביל הטומאה. היום השתבח שמו, אני ראיתי אירועים שכבר אין בלו לבל, יש אלכוג'ל. השתבח שמו לעד, שלא יתחילו לשתות לי ג'לים, השתבח הבורא. אבל יש ליין, כמו כל דבר בחיים, ליין יש שתי פעולות. יין יכול לשמח, ויין יכול להביא אותך לעצב הכי גדול. יין, אומרת הגמרא, בפרקי דרבי אליעזר כתוב, כל המברך והמקדש על היין בלילי שבתות, מאריכין ימיו בעולם הזה ובעולם הבא. כמה סגולות. היין זה לא בורא פרי העץ. בורא פרי הגפן, שונה מכל העצים, מכל הבריאה. למה? כי היין זה הפרי היחיד שאתה שותה אותו, גם רימונים יש. אבל יין, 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 עליו מקדשים. בורא פרי הגפן לא על רימונים. ויין שאתה שותה אותו יורד לבטן והוא עולה לראש. השאלה מה יש לך בראש. ומה שיהיה לך בראש זה מה שעובר דרך הלב. לכן כל אדם, כל האדום, פס, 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 צילינדרים, הכל דרך הלב. באיזה צבע? דם. למה? כצבע היין. שהיין מהבטן עולה לראש ועולה דרך הלב. שמה שיוצא לך מהפה זה מה שיש לך בלב. איך יודעים מה יש בלב? תראה לי את היד שלך, דופק. אדם, איך בודקים את הלב שלו לפי הצדקה שלו? הקדוש ברוך הוא ברא את הגוף הזה בחוכמה. יש גמרא מפחידה, אני מפחד להגיד אותה. לא עלינו, לא, אתמול עברתי עם רבי אברהם, אתמול הייתי, איזה שיחה עברתי אתמול, מישהו מהבית סוהר, השם ירחם, אני מרחם עליו. איזה שיחה עברתי, הייתי צריך, הסתפרתי, ובאמצע, איזה שיחה עברתי, אני אומר לכם, הלב שלי בוכה, אני שלחתי אותו, אמרתי לו לרב ציון בארון, רק הוא יפסוק לך דבר כזה, אני לא יכול לפסוק לך דבר כזה, אני אומר לך, אני כועס עם מה שאני שומע, אבל אני גם מרחם מצד שני. זה הזכיר לי את הגמרא של אח ואחות הלכו לאיזה אירוע. אומרת הגמרא, הלכו לאיזה אירוע, ובדרך התעייפו, נכנסו לאכסניה, ובאכסניה נתן לאחותו להירדם, שתירדם ראשונה, אני ארדם אחריה, אני אצא לנשום אוויר, ההליכה כבדה עליי. אומרת הגמרא, באו שלוש ליסטים, באו שלושה אנשים, אחד מעשן ג'וינט, השני לוגם בילוגה, והשלישי יין. אמר לו, אהלן אחי, אמר לו, אהלן אחי, אמר לו, שלום אחי, אמר לו, שלום אחי. אמר לו, אחי, מה אתה עושה פה לבד? אומר לו, אני יצאתי להתעברר. אמר לו, להתעברר? בוא תלגום, בוא תיקח שחטה, משהו. אמר לו, לא, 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 לא. אמר לו, כוסית, כוסית, קטנה, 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 מהפקק. אמר לו, טוב, נו, יאללה, לחיים, לחיים. אומרת הגמרא, השקו אותו, הטיה שחר ראשו. שיקור, מה זה שיקור? ואומרת הגמרא, אחד הדברים המסוכנים בשחר, שמוביל השחר לניאוף. הדבר שגורם האלכוהול לאדם,
מזרז לו ומגביר אצלו את אהבת הניוף. נשים. כן, מישהו אמר לי, רבנו, גם בתל אביב בשנקין זה ככה? אמרתי לו, לא, אצלם זה... לא, אמרתי לו, אני לא יודע שם, אני לא מבין. אני לא על מסעיות, לא מבין שם במסעיות. למה זה אופן? אומרת הגמרא, נכנס לחדר לאכסניה שלו, בא לשכב במיטתו, נשכב במיטת אחותו. אומרת הגמרא, ילדה צדיקה וקדושה טהורה מבית, מרוב הדם. שעלה לו לראש מרוב היין האדום, שפך את דמי בתולי אחותו. אומרת הגמרא, קם בבוקר, הצטער, ביקש סליחה, התחיל להתהלך ברחוב בוכה, אין לי תיקון, אין לי תשובה, מה עשתי לאחותי? עד שראו אותו שלושה קדושי עליון ואמרו לו, על מה אתה בוכה? סיפר לאחד מהם, אמר לו, אתה רוצה תיקון? כן. אמר לו, תבקש מאחותך סליחה ומכילה, אם תמחה לך, תעשה וידוי, חרטה, קבלה לעתיד ותשובת המשקל, ותוסיף על זה תיקון גדול, לא כמו המתקנים החרטה של היום, שעל כל תיקון לוקחים 5,000, זה עוד ההתחלה, זה אחרי הנחה. כן, כל אחד היום בעל תשובה 10-15 שנה, נהיה מתקן. תראו מה כותב הרב בן ציון מוצפי, שהם רשאים עבריינים גדולים. בודדים יכולים לעשות תיקונים, והם סכנים, וזה לא תמורת כסף. כי כל כסף שלוקחים על תיקון ומשאירים אדם בלי תשובה, תיקון בלי תשובה, גזל בידם. לא, אני אמרתי שלא יכעסו עליי המתקנים הפנצ'רמאחרים האלה, המפונצ'רים, שיקראו ספרים של גדולי עולם שהם קטנים גרגירים לידם כלום, גויים לידם. אמר לו, איך מתקנים? אמר לו, קח דלי גדול של מים, סיר של מים, של חמין, ותבכה על החטא, כי העבירה נמצאת לך על המצח. ולאחר שהדלי מתחיל להישפך ממנו הדמעות, קח את הדלי ושפוך על המצח ואתה מתוקן. ומביאה הגמרא שבזכות התיקון שעשה, אחותו בסוף התחתנה עם מישהו שיצא מהם קודשי קודשים, והוא בעצמו התקדש. למה? כי נפל, חטא, התקדש, ומה גרם לו ליפול יין? נוח! הרב של כולם! רב אחד עומד, צועק, דורש 120 שנה, תחזרו בתשובה! בסופו של דבר אתה רואה אותו מבוזה בגלל השחר. אתה רואה את האישה אומרת לך, מה? לא יודעת איך הגעתי, אני הייתי איתו ואיתו, ואיך הייתי איתו ואיתו, מה יש לך? אומרת הרב, אני לא כזאת, אל תראות, אל תחשוב, אל תחשוד אותי שאני כזאת. הייתי הולכת עם חברות, שותה, יושבת, שותה, שותה, שותה. כל מי שבא היה עושה לי רק סימן קטן, וכאילו הייתי חושבת שהנה סוף סוף מצאתי אהבה. הנה סוף סוף מישהו יאהב אותי, הוא היה מזלזל בי, היה משתמש בי, היה מנצל אותי, ובבוקר שהייתי כותבת לו מה שלומך מאמי, הוא היה אומר לה, אל תגידי לי שום מאמי, אני נשוי, בבקשה אומרת, איך הגעתי לזה? שחר. כמה אנשים אמרו לי, תוררתי במיטה של גבר זר, ואני אשת איש נשואה. איך הגעת? שחר. יש ליין הרבה סגולות. אבל זה יכול להשאיר לך את הסגולה הכי גדולה בחיים, מכה של החיים תקבל ממנה. אם לא תדע את המינון שלה. אם אתה יודע שהיין עושה לך רע, אל תיגע. היין גורם לך להשתגע, אל תיגע, אתה גם ככה משוגע. אבל אם היין פותח לך את הלב, יין ישמח לבב אנוש. פתח לך את הלב, תשתה. שתה מאמי, שתה, שתה. ראוי אתה לשתות. כמה חומר יש על זה? אנשים לא יודעים את זה. אומר לך בן אדם, אסי, לא מתבייש. אומר לך, נזמה, בת שלי חיים פעם אחת, שתלך, תהנה, תשתה, תתפרק, תהנה, תיאת ים פורה, כי אתה אמבל. אתה צריך דחוף מכון של פירוק והרכבה. מחדש. יש את המדבקות, אני קונה רכב מפירוק, אתה חייב מדבקה על המצח. אומר לך נוסמה, שתצא, תהנה, מה יש שם, מה אין שם, מה יש שם, יא טמבל? אתה שולח את הבת שלך לאילת, נוסמה, היא בת 17 לפני הצבא, שתראה את העולם. מה שתראה עולם? היא תראה תור של 30 דברים, יא טמבל. כולם שיקורים והיא שיקורה, מה עושים באילת בבריכה? מה? תגיד לי, מה שותים? מים, נביעות? שותים את המים של הבריכה עם צ'ייסרים. או ששותים סודה.
איזה צורה. היא התרגשה מהאילת, אני יודע. אין, ככה אומרת הגמרא. ככה אומרת הגמרא. יין יכול לבלבל. ידוע שמאבותינו, בן בלבל את אבא. בן, יעקב בלבל את יצחק. הביא לו יין. למה? יין מבלבל. אפילו קודש קודשים בלבל אותו. לכן יש מובא על שייך אומר שם שהביאו על זה תיקון, שהאדם הראשון חטא בזה, בעץ הדעת. ויש הרבה תיקונים ביין. רק שיעורים עמוקים. שאני, יש פה הרבה תלמידי חכמים שבטוח בקיאים בזה, רק הלוואי נתחזק בזה שאם נשתה, נשתה רק בבית, ונשתה לבריאותנו ולשמחת לבבינו נירוש. ושתה שותה, שתה עם אשתך בכיף. שתה איתה, שתה לבד איתה. כי אפילו האישה הכי צדיקה בעולם תלגום מהשחר ויכולה לבזות את עצמה בפני זר. אתה הולך לבית מלון, אל תשקה אשתך. ואם אתה יודע שאתה בעייתי, אתה לא כפרה, אתה, אני ראיתי אותך שותה עם אשתך במסעדה של הבוחרים בקווינס, אתה ואשתך איזה זוג יונים, משתבח שמו לעד, זה בן פורת, בן פורת יוסף. זכית, נירוש אהוב לי, וכולו לב, כולו לב, כולו לב, כולו לב, כולו לב. האיש היחיד בעולם שיכול לעמוד מולך, כולו רואה את שלג יורד עליו, והוא ממשיך לדבר איתך כאילו חם בחוץ. אין, זה לב, לב, כפרה עליו. אין, זה נירוש, מה? כולו לב. הלכת לחברים, אל תשתה יין עם אשתך. רוצה לשתות יין עם אשתך? שתה איתה לבד. מה קרה לך? יש נשים שותות כוס של יין, הם לא פה. הם לא בכדור. היא מרגישה אסטרונאוט. היא אומרת לך, אני בחלל החיצון, כפרה. אני מקווה שלא תחזרי רק. מסוכן. פרשת נוח, תלמדו. נוח צדיק בדורותיו. את האלוקים התהלך נוח. אין כמוהו בעולם. והוא הגיע למצב שהוא מבש לצאת מהבית. הבן שלו קרוזים עליו. אבא סטלה חרפה. אבא בושה וחרפה, אני סירסתי אותו, אין יותר מאבא. אין המשך. שחר. אתה גם רוצה לשתות, תהיה בראש טוב. כוס בכיף, סברי מרנן, שתה בכיף. תפתח הלב, אתה יודע פתאום הבן שלך באיזה עניין. אתה רוצה קצת לפתוח את הלב, בריא ללב. יין בריא ללב, בריא לאדם, בריא לכלל, בריא לכל הגוף. אבל שאתה יודע שאתה בריא בראש. שאחרת תשתה יין שאתה לא בריא בראש, אתה תהיה חולה כפליים. אתה תעשה טעויות פי 200, ואתה תשלם על זה פי 2,000, כי אתה טמבל. שתית יין שאסור לך. מה אתה חושב? סתם אמרו מעל גיל 18, מתחת לגיל... יודעים שהיין יכול לסובב מוח של בן אדם. ילדה הכי טובה בעולם, שים לה כוס של יין, אתה הפכת אותה... בחירת הבחירות של האיש תבח שמו. להיזהר בדור הזה? תיזהרו, במיוחד בדור הזה. אתה רואה ילדים קטנים, מסתובב לך עם בירה, עם קורונה, לא צריך וירוס. יש לו קורונה ביד. זה המגפה הכי גדולה, זה אלכוהול. יש בחור בשם ולרי, הוא גומל אנשים מסמים. הוא היה בעצמו נרקומן 16 שנה, כבר היה מת כמה פעמים. נהיה גומל מסמים ומאלכוהול, ונקי 18 שנה. בן 40 ומשהו, אשתו אניה עשתה גיור, ברוך השם, 7 שנים איתי, והוא אומר לי, רבנו, ברוסית הוא אומר לי, יותר קל לגמול נרקומן של סמים מסמים מאשר אלכוהוליסט מאלכוהול. אחוז שאפשר לגמול אלכוהוליסט. 99 מסמים אפשר לגמול. שחר לא פתרון. פתרון לעצבות תורה. ושחר תשתש את הבן אדם. ולא בלגימה אחת. מי ששותה בלגימה אחת, משתכר. מי ששותה לגימות קטנות, יכול לשתות הרבה בלי להשתכר. שלא נגיע איתכם לסודות, איך...
איך אפשר להבריח את השכרות. זה כבר דברים יותר עמוקים, אבל יש הרבה סודות. יש אומרים יריח תפוח, יש אומרים יאכל תפוח. הבעל שם טוב פעם אחת עבר את זה. זה לא נכנס לשיעור הזה, זה כבר... אבל יש הרבה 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 סודות. מי שירצה שנשלח לו את השיעור הזה כתוב באהבה, כפר עליכם, זה לא אני, זה הכל הקדוש ברוך הוא. מוכן לשלוח לו, יקרא את מה שאני הכנתי, כמעט אני תמצאתי, אבל אם ירצה יותר באריכות, אולי נזכה וניתן, אבל יש מלא מלא סגולות, איך אומר התלמוד ירושלמי, ישתה בהפסקות, לא ישתכר, ואם ישתכר, בראש טוב, ואם ישתה בבת אחת, ישתכר ולא טוב לו. ככה אומר התלמוד ירושלמי. תראו בן אדם, צ'פח, צ'פח. אחרי שתי דקות, איפה אני? איזה טמבל. זה נקרא, בא לאבד את הראש. זה סימן שלא היה לו ראש מההתחלה. כן, צערי, איילן, צערי. זה מה אני רוצה שתלמדו. בנות יקרות, אל תביישו עצמכן. אל תגיעו לבאר שחת. אל תגיעו לבירה עמיקתה, כי מה שיביא אתכם למטה, זה השחר. את חושבת שעכשיו אני בראש טוב, אני למעלה. את מדומיינת, את הולכת להתגלגל מהר. גברים, אל תשקו אנשים, במיוחד שאתה יודע שיש לו בעיה בקוס, או... אתה יודע שיש לך בעיה אתה במוח, אל תשתה יין. תשתה מיץ ענבים, תירוש. ראש תשתה פטל. כן, יש ויטמינצ'יק. לקחת ילד מפגר כזה, שתי ויטמינצ'יק, שים קצת סירופ, מים, תשתה. ותרחף. יש לי בחור, עכשיו משתחרר מהצבא, גר בצפון, באקו. דרשתי דרשה על אמא והבן, על כיבוד הורים, יצא מה זה החלק של אמא והבן. יצא אליי בחור רגע לפני הצבא, זה היה לפני 3 שנים, עכשיו הוא השתחרר, זה היה ב-2017, מנהנם בינואר, אם אני לא טועה. הוא השתחרר לפני כמה חודשים, הזמין שיעור באקו. יצא איתי, אמר לי, הרב, ברך אותי שהלוואי שהשיעור הזה יתקיים בי. אמרתי לו, פלוני, מה קרה חיים שלי, בוא אליי. אומר לי, רב, אתה כמו אבא בשבילי, ואני מבקש ממך שהשיעור הזה יתקיים בי. זיקוקים. זה כנראה סימן, צריך לסיים את השיעור. כן, צריך לנסוע כבר, כן. בוא נשיר שיר. הקדוש ברוך הוא. אנחנו אוהבים אותך, הקדוש ברוך הוא, אנחנו הילדים שלך, ותאר ליבנו לעובדך באמת, ותאר ליבנו לעובדך באמת. אמרתי לו, פלוני, מה השם שלך? אמר לי, אמרתי לו, בן כמה אתה? אמר לי. אמרתי לו, למה קשה לך לקיים כיבוד הורים? אז אמר לי, הרב, אפשר להראות לך משהו בצד? אמרתי לו, כן. סיפרתי את זה בכמה שיעורים, אני בכיתי את ה... אסי, בי נשבעתי. הבן של ליאור הגדול היה בן 13. היה רגע לפני בר מצווה, אני לא אשכח את זה. הופה. השתבח שם עולם. מי ייתן לי עבר קיונה, העוף הציונה קדוש אומנה. מי ייתן לי עבר קיונה, העוף הציונה קדוש אומנה. נה נה נאי, נה נה נאי, נה נה נאי, נה נה נאי. לה לה לה, לה לה לה, לה לה לה, לה. מה זה נראה לי, השתבח שמו, זה נראה לי שתו יותר מדי בילוקה שם, מה זה? לא שמעו את השיעור שלומי כפרה עליך. אמר לי הרב, אפשר שנייה להראות לך משהו בצד? אמרתי לו, בוא, הלכנו לקראת השירותים, המשרדים של הבית כנסת, היה לו כובע של נייק, הוא הוריד את הכובע, הראש שלו פנס, חתוך כל הראש. אמרתי לו, מה זה חיים שלי? אומר לי הרב, אבא שלי סובל מבעיית שתייה. ושהייתי בן 13, אבא ואמא שלי רבו. ואבא שלי מהעצבים שתה.
אל תירא ישראל, אל תירא. מלאירה. זה נשמע כמו כיפת ברזל. הופה! איזה פיצוצים. טוב. היא מבסוטית. אבירן, כפרה עליך, אתה לא מאמין. אמר לי, אבא ואמא רבו. אם יהיה פעם ככה, אני אומר, אני לא מספר את הסיפור. הוא אומר, אבא ואמא רבו, אל תוריד בעריכה. אבא ואמא רבו, אבא מהעצבים ומהכעס, נכנסתי הביתה, באתי, הייתי ילד בן 13, באתי, הייתי עם חברים, בקט רגל, עד 11, נכבה אורות, באתי. אבא כנראה היה שטוי, אמרתי לו, אבא, די, אל תריבו, אמר לי, שתוק, לקחת בקבוק, שבר לי אותו על הראש. באותו רגע אמא שלי בית חולים לקחה אותי. הוא אומר, חזרתי בבוקר עם תפרים, אבא שלי ישב על המדרגות, בכה, אמר לי, תסלח לי, אני לא הייתי בדעתי, תמחה לי. הוא אומר, ומאותו יום קשה למחול לאבא שלי. אבא שלי ניפץ לי את הראש הרב. אמרתי, לא, איך? אמר לי, מאלכוהול. והיום הוא אומר לי שאני מוחה לאבא שלי. למה? הוא אומר, שמעתי שיעור שלך באור עקיבא על אלכוהול, והבנתי שמי שותה אלכוהול הוא לא בדעתו, ואני מוחה לאבא. איזה מתוק הוא. אבל מאיפה זה הגיע? מאלכוהול. יש אלימים בלי אלכוהול. שים לו אלכוהול, תראה אותו לא אלים, אכזר בין אכזרים. פיצוצים. ירושלים! נעלה את ירושלים על ראש שמחתנו. קהל קדוש, הפשי, בן פורת יוסף, מה זה? זה אם בא לפה שוטר, פיצוצים אתם אוכלים. ועוד אתם ירושלמים עם כיפות, אכלתם אותה בכלל. קהל קדוש, ירושלים, הלוואי השם ישמור אותנו, את השוטרים, את כל בני ישראל. ישמור אותנו מכעס, מעצבים, מאלימות, מאכזריות. נהיה רחמנים. ושנשתה יין, נשתה רק אם אנחנו בריאים בנפשנו. כדי שיפתח ליבנו לאהוב את אחינו, במיוחד את ילדינו, את נשותינו ואת כל מי שמסביבנו. אחרת אם אנחנו לא כאלה רחמנים ונשתה יין, איבדנו את עולמנו. הלוואי ואחרי השיעור הזה נלמד, נשכיל, ארי אהוב שלי, כל מי שנמצא כאן, שלומי מלדיני שבא, אסי כפרה, רבי אברהם יד ימיני, אורי הילד שלי, רבי אבירן שעוזר לי ותומך ובאמת איש נאמן, ניר כפרה עליך, שמהיום הראשון שאני מכיר אותך ושמעתי עליך, ליבי ליבי איתך. אני שמח שאני לא צריך לבוא לפילדלפיה לראות את הפרצוף שלך, ובטח לא לראות אותך אוכל בקווינס עם אשתך. אנחנו בעזרת השם שיפתחו המסעדות נוכל פה, יש פה הרבה מקומות טובים, חלקם יקרו לי פה החבר'ה הירושלמים, חלקם אני מכיר מאבונותיי, אבל אני רוצה להגיד לך שאני שמח כדי היום לראות אותך, אני שמח שהזמן נסיעה, זה לא 12 שעות ומעברים וביקורות ועוד נסיעה, מ-JFK אליך, זה לא פשוט כפרה עליך, אז אני שמח שהיום נסיעה לראות אותך, שתהיה שעה, שעה ורבע, במקרה הכי רע, שעה וחצי, תמתין לי, אני מגיע. ירושלים אוהב אתכם. בירת הקודש, ככה אמר ידידנו ואהוב ליבנו, ספק אם הוא יהודי, כי יש יהודים שספק אם הם יהודים, אבל ידידנו היקר כבר הכריז על ירושלים כבירת ישראל, והשם ישמור אותו, דונלד, טראמפ, God bless דונלד, and God bless America, and God bless נירוש, שעזב את אמריקה, ברוך השם. קהל קדוש, אני אוהב אתכם, מחור אליכם, כיף לי בירושלים, היה לי שמחה גדולה, גם בלי עין. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, ירושלים, הסביבה, פה רבי אברהם שסוגר שיעורים, 052-977-1033. אני אחזור שנית, 052, אני אחזור שלישית. 052. חזרתי בלב. זהו, אני מסתול. 052-977-1033. זה להזמנת השיעורים. קהל קדוש, נירוש, כל מי שעמל ועזר לך לארגן את השיעור הזה ולחסות כל ההוצאות של הצלם שלי, של הדלקים, של הנסיעות, של הכביש 6, כביש 4, כביש לא יודע מה היום, כל דבר שאתה נכנס למנהרה, אתה מקבל טוט. אז כל ההוצאות, העורך שיושב בבית וממתין לשיעורים, כל ההוצאות כדי להגיע לשיעור תורה ולקיים אותו ולהעביר אותו בקרוב,
בשידור לכל העולם, כמו שאתה בפילדלפיה ראית מה קורה פה, בזכות אנשים כמוך, שארגנו את זה, כן ירבו כמוך. ותבורך אתה וכל עוזריך שהיו מסייעים לעמל הזה לארגן שיעור תורה. בעיר בירתנו ירושלים, תיבנה ותיכונן, ובעזרת השם, נעלה את ירושלים על ראש שמחתנו בקרוב, ונזכה לראות משיח צדקנו, ומשיח לא נראה ככה. הוא לא עם עיניים סגורות, והוא לא גר במרכז הארץ, והוא לא אלוהים מדבר דרכו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך רבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. Thank you.